הנהגה של מוסר. אברהם אבינו, כולו חסד, כולו עשייה, כולו נתינה, אברהם אבינו. איך הוא הגיע לזה? אמר לו הבורא, לך לך. צורה פשוטה, תלך מכאן לארץ ישראל, זה חלק אחד. עוד דבר אבל. אדם בחיים שלו מרגיש שהוא העיקר, הכל זה אני. רק לי ולי ולי ולי. אתה רוצה להצליח, תת לאחרים. לך לך. את הלכה תעזוב. את הלכה שים בצד. לך מהלכה. ואז תגיע למצב מה? תן לשני. לא אני העיקר. אתה רוצה, אברהם רוצה לגדול? איש החסד? לך לך. לך מהלכה שלך. זה לא אתה, תקבל הכל. ומעניין מאוד. תשים לב טוב. הדור שלנו, הילדים, הגדולים, מה תופס להם בראש? דברים חשובים? נראה קוראים לזה. ביס לי. הכל לי. קין לי. כיף לי. הכל לי. אם אני רוצה ביס לי, אני רוצה, לי, הכל לי. רבותיי, לפני דור היה דבר אחר. אכלו הכל, אכלו הכל. מה אמרו? בייגה לך. הכל לך. רוגע לך. לא לי. אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להתרומם? אתה רוצה להגיע לדרגה בבית של איכות ואחדות? תעזוב את הלי. מה זה לי לך? הכל הלי זה בשבילך. זה סוד הצלחה. שהאדם ידע דבר אחד, לך לך מארציך, לך מהארציות שלך, תן לשני תקבל הכל.